קצת היסטוריה על המקום. כן. אז כמו שאתם רואים, אנחנו יושבים כרגע במה שפעם היה אורווה לסוסים, שבניתי לסיוון, אמא של נגב. עד שבאו מנהל מקרקעי ישראל לפני הרבה שנים, הנבלות, ראו את השלט היפה שאתם רואים שם, הפרסה, שאני הקדשתי אותו לסיוון ויואב, קוראים לי ושואלים אותי, פתחת פה פאב? איפה אתם רואים פאב? כתבת, הפרסה. אמרתי להם, פאב אין פה, פרסות יש פה הרבה. אמרו, להרוס. ואני נבהלתי. הרסתי, היה שם פרגולה מעט, דק, הכל היה שם. פירקתי במו ידיי, עמד בשיממונו הרבה זמן. בתקופת הקורונה, חבורה צעירה, חיפשו מקום מפגש. ביחד התחלנו לשקם את המקום. במקום הדק שהיה, ריצפנו בבלטות שהבאתי בזמנו מסעדות וכיסאות, שולחנות. העסק גדל והתעצם, והיו פה לא רק ילדי המושב, חבורה מהגילאים שלהם, מהמושבים, מהקיבוצים, והם ביוזמתם החליטו שהמקום כבר צר מלהכיל את כולם, אמרו, ניקח את האורווה, קיפצו, סידרו, הכל כפי שאתם רואים את זה היום. נוהגים לעשות פה מפגשים בסופי שבוע או אירועים, ימי הולדת, כמו שהפעם האחרונה היה סיום הבגרויות. ואני, שהצד האסתטי מאוד חשוב לי, מגיע לפה ויש לי תפקיד. ואני אספר לכם סיפור. בקניה יש עזובה נוראית, האשפה, שירי המזון, והכל מושלך ברחובות. אני, כשהייתי שם, מאוד התרשמתי מעוף שקוראים לו מרבו. הישראלים שמבקרים קוראים לו נקאי, כי העוף הזה מכלה את כל שירי המזון, ומה שנאמר, זה נהנה וזה לא חסר. אז התפקיד שלי פה זה להיות המרבו הנקאי. בסוף כל אירוע אני בא לפה, מסתכל מה אפשר להרים, שעדיין החבורה שיאמר לזכותם שעוד באותו לילה הם מפנים, מרים כוסות. אפילו בפעם האחרונה ננזפתי, הם לקחו את הבקבוקים, הם שמים לקישוט על הפעם, ואני לא ידעתי שזה לקישוט, זרקתי את כל הבקבוקים. עשרות בקבוקים של וודקה. לאן זה נכנס? איפה זה נבלע? קיבלתי נזיפה, מה עשית? את זה אנחנו שומרים את הבקבוקים הריקים. יותר אני לא אגע בזה.